מיד אחרי הברכות אנחנו יושבים שקט דממה כדי שאנחנו נצא ידי חובה. שימו לב, חבר'ה. אני אחזור עוד פעם, 10 פעמים. בברכות אנחנו עומדים, מברכים, יושבים, אסור לדבר, מי שמכנים, אה? ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כושבע, ב-20 ומהמדינה, בימים ההם, כשבית המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו העבדה, חיל פרס ומדי, הפרתמי ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומעט יום, ובמלואות הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למי גדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך, הור כרפס ותכלת, אחוז בחב לבוז וארגמן, על גלילי חסף עמוד שש, מיטות זהב וחסף על רצפת בד, ושש ודר וסוחרת, ואשפות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך, ושתהיה חדת אל ונס, וניסד המלך על כל רב בתור, לעשות כרצון איש ואיש, גם השתייה מלכה עשת המשתה נשים, ואת המלכות אשר למלך ממש בראש, ביום השבי כתוב לב המלך ביין אמר כתוב לב המלך ביין אמר כשור חמת המלך אחשוורוש זכר את בשתי ואת אשר עשתה ואת אשר נזהר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראים ויפקד המלך בחידים בכל מדינות מלכותו ירבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אין שושן אבירה את בית הנשים אל יד הגי סריס המלך שומר הנשים ונתון תמוקם והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעסקל ושמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצב אם על המלך טוב איש יהודי אשר המלך רואה ומשתחווים לאמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמר עבד המלך אשר בשער המלך כתב בדם ואת פת שגן כתב הדם וניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך ולהתחנן לו ולבקש מלפניו לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על המה ויבוא אתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ואז אומר אסתר לאתך מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת בחור מרתרת זהב גדולה ותכריך בוז וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה ושמחה וששון מכתר וכל מדינה ומדינה וכל עיר ועיר כמו אשר דבר המלך ודתום הגיע שמחה וששון עליהם כי נפל פחד היהודים עליהם ובשנים עשר חודש וחודש אדם 13 יום בו אשר היהודים את אשר החלו לעשות את אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בלמד אתה הררי צורר כל היהודים עכשיו על היהודים נע בדם
ויפיפורו הגורל לאומה מול עבדה ובואה לפני המלך אמר עם הספר ישום החשב תוארה שחשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים אליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם כל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר ומי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם ותכתוב אסתר המלכה ודביך מעיל מודכה יהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישנח ספרים ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזרק אדם ואמר אסתריה כל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מודכי אשר גידלו המלך הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכם עדי ופרס רצוי לרוב יחד דובר, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף קיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים את 27 ומהמדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמנם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב אלוהינו מלך העולם האל הרב את ריבנו ועדן את דיננו והנוחם את נקמתנו והמשלם גיבול לכל אוהב ונפשנו והנפרע לנו יצרנו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צרים האלה מושיע ארור המן! מי שנכנס אדון